מזמור של הפרנסה בנוסח מרוקני. לדוד מזמור לאדוני, הארץ ומלואה תבל ויושבי בה, כי הוא על ימים יסדה ועל נהרות יכונניה. מי יעלה מהר אדוני, ומי יקום במקום קודשו. נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע למרמה. יישא ברחם את אדוני, וצדקה מאלוהי ישעו. זה דור דור שב, בבקשי פניך יעקב סלה. שאו שערים ראשיכם, והינשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות, הוא מלך הכבוד סלה.